זאת אומרת, שכשאנחנו רוצים להבין רגע את המציאות האמיתית שלנו, אנחנו חייבים להיכנס לשורשיות של כל דבר, מאיפה הוא מתחיל ולאן הוא הולך. כשאתה אומר מאיפה הוא מתחיל ולאן הוא הולך, אתה צריך להיכנס פנימה. תדעו, כל העניין האישי של כל אחד ואחת מאיתנו, זה להיכנס פנימה לעצמך. זה לשאול את עצמך שאלות נוקבות. בלי חרדות, בלי סמים, בלי אלכוהול, בלי לחצים, בלי חדשות, בלי כל הטרפת הסביבתית. קח לך או קחי לך שעה. בשעה הזאת, שקט, שעה שאין לחץ, אין שום דבר. תשאל ותשאלי את עצמך. מה קורה כאן? בואו רגע נחשוב מה קורה. הרי אתה חייב לשחרר, להוציא תפיסות חיים, מה שלימדו אותך, עיצוב אישיות שבנית או בנית לעצמך, מערכות יחסים שהיו ולא היו, דברים שמהם למדת ממורה כזה, מדרך כזאת שהלכת, משירות בצבא, משירות לאומי, מבתי ספר, מחרטות אוניברסיטות, זאת אומרת, בכל מקום לקחת ביס. ונסחפת לתוך תודעה כשהמקום המרכזי ששולט בחייך באורך קו רציף זה אותו מכשיר שנקרא מכשיר טמבלוויזיה או מסך כלשהו שאתה אליו מחובר אם תרצה או לא תרצה. אלו עובדות. אבל בשביל לסנן עובדות ולמצוא את הזיכוך האמיתי, להבין לאן זה הולך העסק הזה ומה הקשר שלנו למילים הכתובות בספר תורה, מה הקשר שלנו בעצם לכל מה שאנחנו חווים, וצריכים פה לעשות עצירה, ממש עצירה, לנקות ולשאול כמה שאלות. אני פה מנסה רגע לנתב או להטוות דרך בחשיבה שממנה אתה יכול לפרק ולפרוט את הדברים שאליהם אתה או את יכולים להגיע מתוך ניתוח פנימי של עצמך, של עצמך, של דברים שהם נמצאים ביום יום של כולנו. ואני אשאל את השאלות ואני אנקוב בהן, וגם ננסה ביחד לתפוס באיזושהי תפיסה מרחבית את המציאות האמיתית. בואו נתחיל. הדבר הראשון, השאלה הראשונית, בשביל לנקות או בשביל לעצור איזשהו לופ, איזשהו מרוץ שאתה נמצא בו, חייב איזה משהו טראומטי כביכול לעצור אותך. מבחינתם חייב משהו טראומטי. כי הרגש והמוח של האדם תמיד עובד על סוג של נקודות ציון, ובכל נקודת ציון, אם היא כאבה לך, או אם היא הטרידה אותך, אז אתה מנסה להזיז אותה, או כשאתה מעורר אותה, היא מייצרת בך זיכרונות לא נעימים.